אז ככה, אני שמחתי חושבת לשמח. שהגיע הזמן שהמדינה תיקח עלינו אחריות. זה שיש לנו את חברי הכנסת שלנו ואת הרבנים שלנו זה דבר אחד, אבל בכל מה שקשור לטיפול בקורונה, המדינה צריכה לקחת את האחריות על הדבר הזה. אני מדברת בשם אימהות שלא מוכנות לקבל את העניין הזה, שאת הבנים שלהם שולחים קטון לטבח ללמוד במוסדות, שניכנס לסגר שלישי מהר משחשבנו. אני מדברת בשם אימהות שלא מוכנות לזה שהבנים שלהם נשלחים ללמוד והבנות שלהם נשארות בבית. ואני כן מדברת גם בשם אימהות מהמגזר הכללי, שכבר הזומים יצאו להם מכל החורים, וכל מה שהן רוצות זה רק לראות את הילדים שלהם הולכים לבית ספר, אבל לא. הילדים שלהם עדיין בבית. התבלבלתי, כן ללכת ללמוד או לא ללכת ללמוד. הצלחת לבלבל אותי. בצד אחד אנחנו לא רוצים לשלוח את הילדים שלנו כצאן לטבח. בצד שני אנחנו לא יכולים שהילדים נשארים בבית ורוצים לצאת החוצה. בוא תעשי איתי סדר, מה את רוצה? אני לא הפרעתי שחבר הכנסת פינדרוס דיבר, אז אני מבקשת גם שלא יפריעו לי. לא התכוונתי להפריע, חס ושלום, את יכולה להמשיך. קודם כל את יכולה להמשיך, אני רק אגיד שלחברי הכנסת, בכל זאת, מותר לשאול שאלות. עדיין. בבקשה, אבל אני אתן לך כמובן להשלים, אל חשש. שמעת עדיין, זה זמני לגמרי. אני פה כדי לשמור את זה שתמיד הם יוכלו לדבר. מה שחשוב לי להגיד, זה המציאות שקורית כרגע, מפנה כל כך הרבה אש כלפי המגזר שלנו, שאני לא יכולה ללכת ברחוב בלי שיסתכלו עליי ויעבור לצד השני של הכביש. המדינה צריכה לקחת פה אחריות, ולא לצפות שהמוסדות שנפתחים ללא כל אישור, וכולם יודעים מזה, גם המשטרה וגם גמזו וגם ראש מה המשטרה, שקורה בהפגנות, גם כואב לך? ההפגנות גם מכאיב לך? די, או דווקא רק המסדונות? מה מפריע לך? הצלחנו איזה רבע שעה לא להיות בהפגנות. יש לי זוג הורים בסיכון, וכואב לי, כל הפרת הנחיות כואבת לי. כואב לי שאני נמצאת עם הילדים שלי בבית כל כך הרבה חודשים. כואב לי שאנשים, שיש כל כך הרבה, כל יום שלוש נפטרים בבני ברק, כואב לי, יש לי אח ראש ישיבה, ויש לי אח ראש כולל, וכואב לי, שהערך הכי חשוב. תנאי בכיף שלך, ולכן הקימו לך את הממלכתי חרדי, ותלכי לשם ותהני. לכן הקימו את הממלכתי חרדי, אני מסכים איתך. אנחנו בשביל הקיצונים הקמנו את הפטורים, בשביל אלה שהם קצת יותר ליברליים, יש ממלכתי חרדי. או חינוך עצמאי. בוודאי שיש בוודאי, אתה יודע מה? אני מודה מלאה, אני חושב שזה גם נכון. אני לא מכניע אף אחד ללמוד אצל הקיצונים האלה. אני במשך שנתיים, יש לי אחיינים שנמצאים גם במוסדות לימוד החרדים המיינסטרים, שהגיסות שלי ואחים שלי לא מעוניינים לשלוח כדי לא לסכן את המשפחה. ועדיין פתחו את החיידרים. מישהו הכריח אותם לשלוח? אני רוצה את השם של המנהל, אני אדאג שישתנו לו את הרישיון. מנהל שהכריח ילד לבוא לבית ספר בתקופה כזאת, אני אדאג לשלילת הרישיון שלו. מה שאני רוצה להגיד זה דבר כזה. אם אנחנו מדברים על עניין הממלכתי חרדי, אז הנציגים של יהדות התורה פה בעיריית פתח תקווה עשו הכל כדי שזה לא יקרה, על אף ולמרות שהיו מספיק הורים שרצו חינוך ממלכתי חרדי לילדים שלהם. צריך להגיד את זה בכל הנציגות החרדית מעוניינת בזה שלא יהיה ממלכתי חרדי. אני חושב שאנחנו סוטים מהנושא. נמצאת בידיים שלהם. זה לא משהו שצריך להסתיר, זה בסדר לדבר על זה בכל, וזה חשוב לדבר על זה בכל. אני רוצה להגיד לשורה התחתונה, כי אני באמת חושבת שכדאי שאני אסיים. המדינה צריכה לקחת פה אחריות ולא לחכות שדברים יקרו לבד. השנאה שמופנית כלפי הציבור שלנו היא לא נעימה לאף אחד מאיתנו. אנשים לא יודעים להבדיל בין פלג כזה לפלג אחר. מבחינתם שמדברים על הציבור החרדי, כולם כמקשה אחת, וגם לא רק עיתונים כמוני בשביל חבר הכנסת פינדרוס.
זו השורה התחתונה שלי, ותודה רבה שהקשבתם. אבל ברשותך, הייתי רוצה רק להתייחס למשהו. אני רק רוצה להגיד, אני הייתי מעלה אותה לפני שעה, אם הייתי יודע שזה מעורך כל כך הרבה עניין. לא, אני סתם, אני רוצה לדעת על מנהל בית ספר שהכריח ילדים לבוא לבית ספר, צריך לקחת לו את הרישיון. אף אחד לא מכריח את הילדים להגיע לבית הספר. אני, הילד שלי היום לא הגיע לבית הספר. אף אחד לא מכריח, אבל אם יש הוראה לפתוח מוסדות לימוד, ויש הורים שלא רוצים לשלוח את הילדים שלהם, בגלל שהם חוששים בריאותית, הילדים שלהם משלימים פער, גם לימודי וגם חברתי, וזה מחיר שלא פשוט לשלם אותו, אפשר להגיד את זה בכל. אוקיי, אם יש, אני שמעתי פה מחברי הכנסת אמירה, קודם כל אני מצטער שהפריעו לך הרבה, אנחנו נותנים לכולם לדבר. אם בכל זאת, לפי מה שאני מבין פה, יש כאלה שהכריחו את התלמידים, את הילדים להגיע, באמת אני אומר, תפני אליי, אני אפנה את זה לחברי הכנסת החרדים, אבל נראה לי שזאת לא הסוגיה. אוקיי. אני לא יודעת על מקרה כזה. הופה, בת אחיין שלה. אני לא יודעת על מקרה כזה, אני רק מדברת על... אני מדברת על הפער שילדים שנשארים בבית משלמים כשכל החברים שלהם כן הולכים ללמוד. ממש לא. פער חברתי ומקצועי, לימודי.